Thank you.
Thank you.
הוא קושם, הוא צעיר, הוא קטן, ויש לו זנב. איך קוראים לך? יער? קוראים לך יער? איזה שם יפה, מי ההורים? איפה ההורים האיפים של יער? איזה כיף, איזה שם יפה. לא מאמין. אני יכול לספר לכולם? אני יכול לספר לכולם? כן? אני יכול? אתם יודעים למה קוראים לו יער, לילד המדהים הזה? כי הוא נולד באוטו ליד היער. יער, אתה קסם בעצמך, יא חמוד אחד. אמא, אמא, טוב. כפיים לאמא, האמת, כפיים לאמא, זה הקסם האמיתי. אמא, תעשי זה שוב אחד. ילדים, תשתים את המסגר, תיאחד לי עוד כמה מים, אה? אה, זה מידע. תקשיב, יער, גם לעוצר שלי קוראים יער, ויש לך זו יער. זה מה שמתפוש אותו? העוצר שלי הוא בפור, פגשתם שר הבפור? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oi, cambio.
Thank you.